היא בדרך והיא מהמתקדמות מסוגה בעולם. כך נראית נושאת המטוסים האמריקנית USS ג'רלד פורד שנמצאת בדרכה לכאן. ספינה נושאת מטוסים. משהו פה מתחיל להתחמם. חייב להקריא לכם נבואה של בלעם הרשע מלפני 3,000 שנה. תעשו עם זה מה שאתם רוצים. וכך אומר בלעם: וישא משלו ויאמר, אוי מי יחיה משומו אל, וצים מיד כיתים והינו אשור והינו עבר. וצים, צים זה לשון רבים של צי, צי, ספינות גדולות בים. צים מיד כיתים, מה זה כל המילים המשונות האלה והקשות? מקריא לכם עכשיו מתרגום יונתן בן עוזיאל בתרגום חופשי. אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, אוי מי יתקיים בזמן שיתגלה דברו של הקדוש ברוך הוא, לתת שכר טוב לצדיקים ולהיפרע מן הרשעים, כשהוא יחטט אומות ומלכים הוא יגרה אותם אלו באלו. וציים הזדעקו בכלי זין, בכלי נשק תחמושת, באוכלוסים גדולים, מן למברניה, מספינות ענקיות. והיא לא לבד, מלוות אותה ספינת טילים, צוללות ו4 ספינות תקיפה קטלניות ששטות לצידה. ומערה איטליה. הספינה צפויה להגיע לאזור כשהיא עושה את דרכה מחופי איטליה דרך הים האדריאטי. והצטרפון למסיבה הזו בלגיונים שיצאו מקוסטנטיני, שזה של ישמעאל, זאת אומרת אדום וישמעאל יתחיל להיות פה שמח, וישעבדון כל בני דעבר, הם ישעבדו פה את כל המזרח התיכון. אבל סופם של אלו ואלו ליפול ביד מלך המשיח ויהיו עד לעולם לאובדן. עד כאן בתרגום חופשי. עכשיו בא פירוש על תרגום יונתן בן עוזיאל. כותב כך, כאין זה העתיק מהזוהר פרשת אמור, וזה לשונו, ושוב פעם אני מתרגם בתרגום חופשי. ואז עתידים בני ישמעאל לעורר קרב בעולם, ולהתכנס בני אדום עליהם, אדום וישמעאל. ויהיה קרב חזק ביניהם, אחד על הים, ואחד על היבשה, ואחד סמוך לירושלים. ושולטים אלו באלו, והארץ לא תתמסר לבני אדום. וכאן תהיה תפנית מפתיעה. והוא זימנה באותו זמן, התעורר עם אחד מסוף העולם, על קרתא רבתי, על העיר רבתי, על ירושלים, העיר רבתי עם. ויעורר בקרב 3 חודשים. והתכנסו שם האומות, מה זה שם? בארץ ישראל, ויפלו בידיהם של אותו עם, שפה אנחנו לא יודעים מי הוא, עד שהתכנסו כל בני אדום מכל קצוות העולם, זאת אומרת בני אדום, ואם זה אמריקה, יגייסו את כל הכוחות שלהם והחילות שלהם מכל קצוות העולם. בארצות הברית הבטיחו לעדכן את חבילת הסיוע בקרוב, לצרף תחמושת ולהעלות את מספר מטוסי הקרב הנמצאים באזור, גם כדי לתמוך בישראל, אבל גם כדי להיערך למקרה של הסלמה כוללת. כי כך גזר הקדוש ברוך הוא עליהם, דאוד הכתיב, זה מה שנאמר בנבואה, כי זבח להשם בבצרה. עד כאן מספר הזוהר. ובהזדמנות הזו, כאן המקום להזכיר נבואה די ידועה אולי, שמופיעה במדרש של קוד שמעונין. אמר רבי יצחק, בשנה שמלך המשיח בא, אומות העולם מתגרים אלו באלו. ומלך פרס, מה שהיום אנחנו יודעים שזה איראן, מציק למלך ערבי, מה שהיום נקרא ערב סעודית, והולך מלך ערבי ונותן עצה מן ארם, יש גורסים מאדום. ואז עומד מלך פרס ומחריב 2/3 מהעולם, ככה אומר המדרש. וכל אומות העולם מתבהלים ובורחים ומתייראים, וישראל רצים אנה ואנה, ואומרים אנה אנו באים, אנה אנו באים, עד שהקדוש ברוך הוא נגלה עליהם ואומר להם, בניי, מפני מה אתם מתייראים? אינכם יודעים שכל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם? אז כאן רבותיי, באים האלו שמגיעה ספינת מטוסים לחופי ארץ ישראל. זה הזמן שלנו להתעורר ולהתבונן
על נבואות שהיו סתומות וחתומות אלפי שנים. וזה הזמן שלנו עכשיו, להתעורר ולשוב בתשובה, ושיהיה בשורות טובות לכל עם ישראל. אמן.